ברוכות וברוכים הבאים. אנחנו שמחים על הצטרפותך ומאחלים לך בהצלחה בתפקידך החדש. אז מה זו תוכנית יום מלא? יום מלא, תוכנית ייחודית של החברה למתנסים, הפועלת מטעם משרד החינוך, במטרה לספק יום לימודים ארוך, איכותי, יציב ובטוח, עבור תלמידים ותלמידות מהמגוון האוטיסטי. התוכנית מספקת מענה במסגרות בהן קיים חוסר בכוח הוראה אחר הצהריים, תוך שמירה על רצף חינוכי מותאם. התוכנית פועלת בגני תקשורת ובכיתות בבתי ספר רגילים וכן בתי ספר כוללניים. בסרטון זה תכירי את אפליקציית יום מלא שפותחה על ידי חברת אלעד מערכות. אפליקציית יום מלא היא כלי ניהולי חדשני שיסייע לך בהפעלת המסגרת מתחילת היום ועד סופו. יום מלא, כבר אמרנו? כך מתחילים יום. מסך התחברות כניסה למערכת. מסך זה הינו מסך הכניסה למערכת. ההתחברות למערכת מתבצעת באמצעות שם משתמש שנשלח אלייך בהודעת דואר אלקטרוני, בו גם קישור לבחירת סיסמה אישית. הזיני את שם המשתמש והסיסמה. שימי לב, בשם המשתמש יש להקליד אותיות גדולות או קטנות, בדיוק כפי שמופיע בשם המשתמש בהודעה שקיבלת, ולחצי על כניסה למערכת. שכחת את הסיסמה? לחצי על שכחתי סיסמה. הכניסי את כתובת המייל, ותשלח אלייך הודעת דואר אלקטרוני להגדרת סיסמה חדשה. לחצי על איפוס סיסמה וקבעי סיסמה חדשה שבה לפחות 8 תווים העונים ל3 מתוך 4 ההגדרות הבאות. אות גדולה, אות קטנה, מספר ותו לא מיוחד. למשל, ענת 2468. בסיום, לחצי על איפוס הסיסמה. הסיסמה הופסה בהצלחה. כעת, יש להיכנס מחדש למערכת. למלא את שם המשתמש והסיסמה החדשה שהגדרת, וללחוץ על כפתור כניסה למערכת. מיד לאחר ההתחברות, יישלח אלייך קוד חד פעמי למייל. העתיקי אותו, והזיני במערכת יום מלא כדי לאמת את כניסתך. לא ניתן לבצע פעולות יומיות ללא כניסה. מסך התחברות, דיווח הגעה למסגרת. יום חדש מתחיל. לפני הכל, תבחי על הגעה למסגרת. אם לחצת בטעות, לחצי על חזרה. לאישור הדיווח, לחצי על אישור. מסך הבית, משימות ומידע. בתחתית המסך 3 טאבים שמרכזים את כל הפעולות לביצוע. בטאב בית יוצגו רשימת המטלות היומיות לביצוע. בטאב תלמידים יוצגו רשימת התלמידים והתלמידות במסגרת, ותתאפשר גישה לעמוד התלמיד למידע נוסף. בטאב תוכניות פעילות תוצג התוכנית של השבוע הנוכחי, והתוכנית לשבוע הבא שיש להגיש עד יום רביעי לאישור הרכזת.